פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. כשיהושע התקשר וביקש שניפגש, לא ידעתי למה לצפות. לא הכרתי אותו קודם, ולכן גם לא ידעתי למה הוא רוצה להיפגש איתי. הסכמתי רק מפני שחודש לפני הוא התקשר אליי, ובקול כבד ואיטי הוא סיפר שהוא אחרי אירוע מוחי קשה, ושהשיעורים שלי עושים לו טוב, ושהוא מבקש לדעת איפה ניתן לשמוע אותם בצורה יותר מסודרת. לכן הסכמתי להיפגש איתו מתוך רחמים. אם אפשר לעשות טוב לאדם סובל, אז למה לא? אלה חברים שטעיתי בגדול. כשאמרתי לו שנוכל להיפגש למחרת בשעה 8:30 בבוקר, יהושע לא נרתע ואמר שיגיע. כשירדתי למשרד בבוקר, הוא חיכה לי שם יחד עם הבן שלו ועם העובד הזר שמטפל בו במסירות. הוא ישב על כיסא גלגלים משותק בכל הגוף, אבל את החיוך שהיה מרוח על הפנים שלו לא הצלחתי לפספס. כשנכנסנו, שאלתי אותו במה אני יכול לעזור לו, ויהושע צחק. אני שמח, הוא אמר, שהסכמת לפגוש אותי. באתי לכאן כדי להודות לך על השיעורים שלך שאני שומע, אבל אני רוצה גם לספר לך קצת על עצמי, כדי שתעריך עוד יותר את התודה שלי. דבר ראשון, כך אמר לי יהושע, אני מבקש ממך לא לרחם עליי. אני אומנם משותק, הוא אמר, אבל אני מודה לקדוש ברוך הוא על השיתוק הזה, כי זו המתנה הנפלאה ביותר שקיבלתי בחיי, ואני רוצה שתדע שאין אדם מאושר ממני בעולם. ועל אנשים מאושרים, אהרון, לא צריך לרחם, צריך לקנא בהם. איך אני יודע שאתה מרחם עליי, הוא אמר? כי בחיים הקודמים שלי, אם הייתי יושב מול אדם במצב שלי, זה בדיוק, אהרון, מה שהייתי מרגיש. במקצוע שבו עבדתי, סיפר לי יהושע, נחשבתי לאומן. ואתה בטח מבין שבשביל אומן אין דבר יותר חשוב מידיים מדויקות ורגישות. לכן אז הייתי אומר שאם חס ושלום אהיה משותק, לא ארצה לחיות, ואם בכל זאת אחיה, אני אדאג שהחיים הללו ייפסקו. היום אמר לי יהושע, אני יכול להגיד לך שזו הייתה טעות. יושב מולך, אהרון, בן אדם משותק, שכל החיים חשש מהשיתוק, ומודה לקדוש ברוך הוא על המתנה הגדולה שהוא קיבל, ושממנה הוא כל כך חשש. את האמת, חברים, הייתי בהלם. ניסיתי לבדוק אם הוא אומר את הדברים רק כדי להרשים אותי, אבל הפשטות שבה הוא אמר את הדברים שבתה לי את הלב. הוא היה צלול ואמיתי, והוא התכוון לכל מילה. את האמת, ישבתי מולו מקובץ. לא הייתי יכול להתעלם מההשוואה. איפה האמונה שלי ואיפה שלו. ורק כדי להיפטר מהבושה, שאלתי אותו. תגיד, אמרתי לו, אני מבין שאתה אדם מאמין, לכן אתה גם מאמין שהכל לטובה. אבל להיות מאושר בגלל המוגבלות שלך, מילא להכיל אותה, לקבל אותה, את זה אני עוד מסוגל להבין. אבל לשמוח בה, להודות עליה, זה הרי לא אנושי. יכול להיות, אמר לי יהושע בחיוך, אבל זה בזכות השיעורים שלך. אבל זה לא יכול להיות, אמרתי לו. איך ייתכן שמי ששומע את השיעורים זוכה לאמונה הרבה יותר גדולה מזו של מי שמוסר אותם? זה כי שמעתי אותם כשאני מוכן, ענה לי יהושע. בחיים הקודמים שלי הייתי אדם מאוד פעיל וחרוץ, אבל אירוע מוחי משני הצדדים של גזע המוח שינו לי את החיים. חוויתי מוות קליני, הוא סיפר, ואז הוא תיאר בפניי בהרחבה את כל מה שהוא ראה. הייתי מת, אהרון, הוא אמר, חזרתי לחיים, אבל חזרתי אדם אחר. חזרתי לכאן עם ידיעה ברורה שהאדם הוא לא הגוף, הוא הנפש. שהחיים לא מסתיימים בקבורה של הגוף, אלא רק מתחילים, ושיש לאדם תפקיד בחיים שלו, חוץ מלהעביר אותם בתענוג ככל שניתן. כשהתעוררתי, כך סיפר לי יהושע, סבלתי מאוד, הגוף שלי כאב והייתי שרוי בסבל נורא. במשך שנה שלמה, הוא אומר, שכבתי בבית חולים במצב בלתי הפיך, שהרופאים טענו שממנו לא ניתן לשוב לחיים, אבל חזרתי, ולמרות הסבל הנורא, הייתי המאושר באדם. למה? כי אחרי שביקרתי למעלה, אהרון, הבנתי שהחיים הם המתנה הכי גדולה שהאדם יכול לקבל, ולכן אני מוכן לקבל אותה גם במחיר של שיתוק. אלה חברים שלא עשיתי לי יהושע הנחות והמשכתי להתעקש. רציתי לוודא שאני באמת יושב מול נחום איש גמזו של המאה ה-21.
קשה לי להאמין לך, אמרתי לו בעדינות. אתה נמצא במצב שכל אדם בעולם חושש ממנו. איך יכול להיות שאתה מאושר? עם יד על הלב יהושע. אם הקדוש ברוך הוא היה מציע לך לחזור לחיים הבריאים שהיו לך, ליצירה שלך, לניידות שלך, היית מסרב? ויהושע צחק שוב. אני מכיר אותך, אהרון, הרבה יותר טוב ממה שאתה חושב, הוא אמר לי. אתה בטח עכשיו חושב לעצמך שאני מנסה לשכנע את עצמי שטוב לי רק כדי שאוכל להתמודד עם הנכות שלי. אתה בטח חושב שאני מבצע בעצמי תרגיל פסיכולוגי כדי לשרוד, ואני לא מאשים אותך. זה נשמע באמת הרבה יותר הגיוני ממה שאני אומר לך, אבל הנה אני אומר זאת שוב. אם הקדוש ברוך הוא היה מציע לי את מה שאמרת, הייתי מסרב. למה? כי מי שהחיים שלו מאושרים, אהרון, לא מבקש לשנות אותם. תחשוב רגע, תאר לעצמך ילד שגדל בסביבה חמה ואוהבת וזוכה גם לילדות מאושרת, אבל מה לעשות? התבגר, התחתן, וגם עכשיו בחיים הבוגרים שלו הוא מאושר ועוד הרבה יותר. האם הוא יבקש לחזור לילדות שלו? ממש לא. הוא לא יסכים, כי למרות שאז הוא היה מאושר, כעת הוא מאושר יותר. נכון אמרתי לו, אבל זה לא אנושי. איך אתה יכול לומר שבחיים המוגבלים שלך אתה מאושר יותר מאשר בחיים הקודמים שלך? זה פשוט מאוד, אהרון, הוא אמר. בחיים הקודמים שלי הייתי אומנם אדם בריא, אבל החיים שלי היו ריקים. רדפתי אחרי כסף כדי שיהיה לי איך לטשטש את הריקנות. בחיים הקודמים שלי הייתי עסוק, אהרון, בעצמי ובמה שאני יכול לקחת מהעולם, אבל היום אני אומנם מוגבל, אבל אין יותר מאושר ממני. היום אני יודע שיש לחיים משמעות. היום אני ממלא אותם בנתינה למרות המוגבלות שלי. ובתור בוגר של פקולטת החיים אני יכול לקבוע בפניך, אמר לי יהושע, שחיים מוגבלים אבל מלאים במשמעות עדיפים לאין שיעור, אהרון, מחיים בריאים וריקים מתוכן. לכן, גם אם הקדוש ברוך הוא היה מציע לי לחזור לאחור, לא הייתי מסכים. הגעתי אליך, אהרון, כי אני יודע שאתה פוגש אנשים, הוא אמר, וחשבתי שאם תוכל להעביר להם את המסר שלי, זאת תהיה הכרת תודה שלי לקדוש ברוך הוא על המתנה שהוא נתן לי. כשחזרתי לחיים ידעתי שלא חזרתי סתם. נולדתי מחדש, לא רק בשביל עצמי, אלא בעיקר בשביל אחרים. היום, אהרון, אני חי כדי לספר לאנשים שאני פוגש שכדאי להם לנצל את המתנה שהם קיבלו, שאנחנו לא כאן רק עד שמתים, ושרק הגוף מת ולא הנפש, ושיש תפקיד ומטרה, ושהחיים הם ההזדמנות היחידה שלנו להגשים אותם. ההבדל בינינו, אהרון, הוא רק בעובדה אחת. אני ראיתי את זה בעיניים ואתה לא. אני בטוח שכל אדם, אם היה רואה את מה שאני ראיתי למעלה, בוודאות ובבהירות שאין למעלה מהם, גם הוא היה מסכים לחיות בשיתוק, רק כדי להמשיך לחיות ולהגשים את התכלית שלו. ההבדל ביני ובין שאר האנשים, אמר לי יהושע, הוא בדבר אחד. אני יודע שהמוות הוא אשליה, והם לא. אני יודע, והם רק מאמינים. זה הכל. ומה המסר, אמרתי לו, שאתה מבקש ממני להעביר? המסר פשוט, אמר לי יהושע, תגיד להם שהעובדה שאנחנו חיים בארץ ישראל לא מובנת מאליה. מדובר בנס ובתקדים, כך הוא אמר. במשך אלפי שנים ההורים שלנו, אהרון, סבלו והתייסרו רק כדי שאנחנו נוכל לשוב לכאן. הם לא שאפו שנשוב לכאן בשביל איכות חיים. הם לא יחלו שנחזור לארץ רק כדי שנוכל ללכת לים. לעם ישראל, אהרון, יש תפקיד, יש לו ייעוד, ואת הייעוד הזה צריך להגשים. אני לא נולדתי דתי, אמר לי יהושע, הייתי רחוק מזה כרחוק מזרח ממערב, אבל היום אני בן אדם אחר, ואין בעולם מאושר ממני. באתי אליך, הוא אמר, גם כדי להודות לך על השיעורים וההרצאות שעזרו לי להיוולד, וגם כדי לבקש ממך שתעביר את המסר הזה הלאה. את האמת, חברים? אני לא בוכה מהר, אבל ירדו לי דמעות. למה? גם בגלל שזכיתי לפגוש אדם מדהים שהזכיר לי כמה אני עשיר, אבל בעיקר בגלל שזכיתי לפגוש אדם שלימד אותי פרק מכובד באמונה, לא בדיבורים על אמונה, באמונה עצמה. לפני שנפרדנו, ביקשתי מיהושע שיברך אותי, וכשהוא סיים והעובד הסיעודי נכנס כדי לקחת אותו לרכב, סירבתי. אני לוקח אותו, אמרתי לו. כשהוא שאל למה,
הסברתי לו שאם הוא היה פוגש את נחום איש גמזו, גם הוא לא היה מאפשר למישהו אחר לשרת אותו, אבל הוא לא הבין. כשיהושע נסע, חזרתי למשרד כדי למשש את האמונה שהוא השאיר מאחוריו, ובתוך כל בליל המחשבות נזכרתי שמה שיהושע לימד אותי כתוב בפרשת השבוע. פרשת פקודי, ממש בפסוק האחרון, התורה מתארת את אופן המסע של בני ישראל במדבר, שנאמר, ובהעלות הענן מעל המשכן ייסעו בני ישראל בכל מסעיהם, ואם לא יעלה הענן ולא ייסעו עד יום העלותו, כי ענן השם על המשכן יומם, ואש תהיה לילה בו לעיני כל בית ישראל בכל מסעיהם. בפסוקים האלה, חברים, התורה מתארת שבני ישראל לא קיבלו הודעה מראש מתי תהיה חנייה ומתי מסע. הם גילו זאת מדי יום ביומו. כשהענן שכן על המשכן, בני ישראל ידעו שעכשיו חונים, וכשהוא עלה, הם ידעו שצריך לצאת לדרך. אלה חברים שכאן עולות כמה שאלות. אם תכלית עמוד הענן זה לגלות מתי נוסעים ומתי חונים, לשם מה עמוד האש העיר בלילה? וכי היו מסעות בלילה? וחוץ מזה, למה היו שני עמודים, גם אש וגם ענן? ועל זה משיב הנציב בביאורו לתורה, וכך הוא כותב. בא הכתוב ללמדנו שעמוד האש שהיה בלילה לא היה עניין אחר מעמוד הענן שביום, אלא אותו עמוד הענן היה בלילה באור אש, ובכל המסעות, בין שהיה ברצון השם, ובין שהיה בזעף, כמו לאחר מעשה המרגלים. מכל מקום, כותב הנציב, זה לא נשתנה עסק הענן שהיה תמיד. מדברי הנציב אנחנו לומדים שני דברים. אחד, שעמוד האש ועמוד הענן היו אותו עמוד, אלא שביום הוא נראה כענן ובלילה כאש. והדבר השני, שגם כשהמסעות היו בזעף בעקבות חטאי בני ישראל, המשיך הענן לנבות אותם כאילו היו צדיקים. אז למה הענן התחלף באש? כדי ללמד חברים שתמיד ענן ההשגחה מלווה את האדם גם בחושך וגם באור, גם כשהוא חוטא וגם כשהוא צדיק, גם כשהוא בריא וגם כשהוא חולה כמו יהושע, גם כשהכל בסדר, אבל גם כשלא. הוא התחלף מענן לאש כדי להסתיר את ההשגחה ביום וכדי לגלות אותה בלילה. להסתיר אותה בענן כשקל לראות את ההשגחה, ולאפשר לנו לראות את ההשגחה בלילה למרות שהכל חשוך מסביב. למה? כדי ללמד שמי שלא מחפש את ההשגחה לא יראה אותה לא ביום ובטח לא בלילה. לא כשקשה, אבל גם לא כשקל. לא ביום בגלל הענן שמסתיר אותה, ולא בלילה למרות האש שמאירה אותה. כדי ללמד שרק מי שיחפש את ההשגחה ויתאמץ מאוד לגלות אותה, יזכה לראות אותה לא רק ביום, אלא אפילו בלילה. כדי ללמד שראיית ההשגחה לא תלויה בשאלה האם עכשיו יום או לילה, ולא בשאלה האם עכשיו החיים נוחים או לא, אלא בבהירות הידיעה שעמוד ההשגחה מתלווה אלינו תמיד, גם כשהמסעות נעשים מתוך רוגע, וגם כשהם מתרחשים מתוך זעף. זה כל ההבדל, חברים, בינינו ובין יהושע. יהושע ראה את עמוד ההשגחה בחוש כשהוא היה למעלה. אנחנו לא. יהושע ראה את ההשגחה באור יום, ולכן למרות שירד עליו הלילה, הוא הפך לאדם מאושר למרות הכל. אנחנו, שגם באור היום לא תמיד רואים את ההשגחה, לא נצליח להבין אותו. לכן התורה מספרת לנו על עמוד הענן ועל עמוד האש, כדי להזכיר לנו שמי שיתאמץ לראות את ההשגחה ביום, למרות הסתר הענן, יהיה מסוגל להיות אדם מאושר למרות שלילה. ועוד נקודה לסיום. את הבוקר פתחתי עם יהושע, אבל בערב כשחזרתי הביתה מההרצאה, התקיימה אצלנו בבני ברק הפגנה של מתנגדי הרפורמה מול ביתו של אחד מחברי הכנסת החרדים. הם הפגינו שם נגד הרפורמה שלטענתה מאיימת על איכות החיים שלהם, והם הפגינו בעד חיים טובים יותר. כשראיתי את הלהט בעיניים שלהם, נזכרתי ביהושע. למה? כי כמוהם, גם יהושע ביקש להפוך את החיים לטובים יותר, אלא שבשונה מהם,
הרע של יהושע היה הרבה יותר גדול משלהם, ובשונה מהם, יהושע הכיר את הרע בהווה ולא בעתיד הדמיוני, ובשונה מהם, יהושע הצליח להפוך את החיים לטובים יותר, ובשונה מהם, יהושע הצליח להגשים את המשאלה שלו בלי שום הפגנה. והכי חשוב, שבשונה מהם, האמונה שממנה הם כל כך חוששים, היא זו שהפכה את החיים הבלתי אפשריים של יהושע לחיים הכי מאושרים שאותם מבקשים המפגינים. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.